לשרון גל. טוב, זה קצת מביך, שני שירים חדשים בעברית, אחד של מירי מסיקה, אחד של עדן בן זקן, בשני השירים האלה שגיאות בעברית, בסיסיות. דודי פטימר, שלום, בוקר טוב. דודי? כן, בואי, שלום, שרון. אהלן, בוקר טוב. מה זה, כזה נורא תגיד, עד כדי כך שצריך להקליט מחדש? זה, לא הייתי אומר, כאילו, זה נורא כן, מבחינת עברית, אבל זה יותר צורם באוזן. כאילו, אתה... אני רגיל לפחות כשאני שומע שיר להתייחס גם לטקסט, להתייחס להגייה, וכשאני שומע שיש, מדברים בעברית לוקלת ולא הוגים נכון את המילים שהם משהו בסיסי, אני לא מדבר איתך על, אתה יודע, לא מתכוון לשפה של ביאליק, זה כולה עברית, זה השפה שלנו. מה, תן לי דוגמה. לדוגמה, בשיר החדש של עדן בן זקן, שיצא ממש אתמול, בא לי לחבק אותך. אוקיי. אז היא שרה למשל, בא לי שתבוא אליי, תהיה שלי, ותקסה אותי. ומה זה ותקסה אותי? אומרים, הוא תחסה אותי. וואו. אתה יודע, זה... יש לנו את זה, נרי? רגע, רגע, בוא נשמע את הקטע הזה רגע. נרי, תן לנו אותו שנייה אחת. הנה השיר שלנו. אני לחבק אותך, חזק חזק לא לעזור. ארגיש אותך עוד קצת, כי כבר שכחתי מה זה טוב. אלך לישון הלילה לבדי, קר כל כך בתוך החדר, בא לי שתבוא אליי, תהיה שלי בטח. וואו, כן, ותכסה. ותכסה. במקום הוא תכסה. ומירי מסיקה, מה שם יש... מירי מסיקה, תראה, היא לקחה את השיר בכלל משנות ה-40, ששרה עשתה גם לילית, של אלתרמן בחרם תימן. והיא שרה גם מספר טעויות הגייה, היא למשל שרה צעיר במקום צעיר. כלומר, בסמיכות. במקום שאין בו סמיכות, אוקיי. בדיוק, ו... וגם עוד כל מיני הגיות כאלה שבמקור בכלל נכתבו אחרת לחלוטין, עם מטרה מסוימת, והיא עשתה מזה סוג של חידוש. עכשיו אפשר להבין, אתה יודע, שזה רענון ותקופה, אבל עברית זה לא משהו שתלוי בתקופה כלשהי. ברור. זו שפה שלנו. אז מדובר כאן בשגיאות יוצא דופן נגיד, כלומר... שגיאות שאפשר היה למנוע אותן בדרך הכי קלה. ראינו את זה גם באללויה לא מזמן עם עדן בן זקן, שאגב עושה נכון, מוזיקה מדהימה, אבל בנסיבות האלה, מה, לא כדאי להעביר טקסטים אולי ליועץ לשוני לפני שנכנסים לאולפן כדי למנוע את המבוכות האלה, לא? שמע, לפני נגיד עשור או לפני 20 שנה, שיר עם טעות, שגיאה קטנה קטנה בעברית ב... בהגיעה קטנה, והיה נכנס לשידור. רשת ג' פסלו לפני 4 שנים למשל את ואת עיננה של אייל גולן, רק צריך לשיר ואת עינך. אז כן, יועץ לשוני היה פותר את כל העניין. יש לנו את הקטע עם מירי מסיקה, נרי? אפשר? קרם דמן ירח שעת, רוח צחה נושבת, ואנוכי בשמלת שבת, על מפתני יושבת, יבוא חתני, צעיר ויפה, כן, צעיר ו... במקום צעיר ויפה עיניים. כלומר, כן, משהו פשוט. ממש פשוט. למרות ששיר יפה ויש לה קול יפה וחבל. אין ספק, לא מדובר פה על הביצועים, הביצועים מהממים ששנה... עכשיו הזמרים האלה, הזמרות האלה, כשאומרים את זה, יש רצון כן כאילו לתקן או ש... תראה, ממה שהבנתי ממסיקה, לאחר שדוקטור אבשלום קור העיר לה, אז היא הביעה עניין להיכנס לאולפן ולהקליט את החלק הזה מחדש. ברור. זה באמת כל הכבוד. יפה. טוב, טוב שיש מי ששם לב, צריך להגיד את הדברים האלה, חשוב לדייק בשפה. תודה לך, דודי, יום טוב. תודה לך, שרון, יום טוב. ותודה גם לכם על ההזנה. תודה לאבי איצקוביץ' העורך, לבתי זקדון המפיקה, נרי וייס, טכנאי השידור, יוסי דודוב, עורך הדיגיטל. אנחנו נהיה כאן בעזרת השם גם מחר בשמונה. שיהיה לכם יום טוב, להתראות. השעה בחסות, עכשיו במימון ישיר עד...